מסכת בכורות דף כ"ז, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף כ"ו עמוד ב', 9 שורות מלמטה, אם אמר לו הכהן בתוך הזמן תנהו לי, הרי זה לא ייתן לו. אנחנו לומדים היום לעילוי נשמת, השיעור היום לעילוי נשמת אברהם בן סימול ואברהם ניסים בן אסתר, ברוך השם תניחם בגן עדן. ראינו במשנה שישראל חייב לטפל בבכור בדקה בגסה 30 יום, זאת אומרת ב-30 יום, 50 יום, הרבה סיום בדקה 3 חודשים. אבל אם אמר לו הכהן בתוך הזמן תנהו לי, זאת אומרת כאן מדובר כאן לגבי בכור שאמר לו הכהן בתוך הזמן תנהו לי, הרי זה לא ייתן לו. שואלת הגמרא מה הייתה מה הטעם? אמר רב שישת, מפני שנראה ככהן המסייע בבית הגירנות. למה? מכיוון שבזמן הזה הרי בכור לא ראוי לשום דבר עד שיפול במום. מכיוון שישראל צריך לטפל בזה 50 יום, אז הכהן אמר לו בתוך הזמן הזה תן לי אני אטפל בזה, ולכן אז ממילא הוא עכשיו נותן לו אוכל, ועכשיו זה נראה כאילו שהישראל סוחר אותו, והוא מציל אותו מהתוח, העיקר שייתן את זה לו ולא לו כהן אחר, וזה דומה לו כהן המסיים את הקרונות, כדי שייתן לו את התרומה ולא למישהו אחר. אבל אם היה בעל מום ואמר, תן לי שאני אוכל אותו, מכיוון שראוי, אז זה לא נקרא ככהן המסיים בבית הקרונות, מכיוון שהוא יכול לאכול את זה עכשיו. תנו רבנן אומרת הגמרא, כהנים ולווים ועניים, המסיים בבית הגרונות, הכהנים הלווים והענים, שמסיים בבית הגרונות, זה הולך לגבי גם כהנים, גם לווים גננים. סליחה, המסיים בבית הרועים, בית הרועים זה הכוונה היא, הולך רק לגבי כהנים שמדבר כאן לגבי בכור. ובבית הגרנות, זה הולך לגבי כהנים לוויים וגם כן עניים. ובבית המטבחיים, כדי לקבל זרוע לחיי וכיבה, זה רק הולך לגבי הכהנים, אין נותנים להם תרומה ומעשר בשכרן. אי אפשר לתת להם תרומה ומעשר בשכרן. ואם עושים כן, אם נתת בשכרן תרומה ומעשר, חיללו, הם חיללו את, כאילו את המעמד שלהם במקרה הזה, ואז מה קרה אם חיללו? ועליהם הכתוב אומר, שיחתם ברית הלוי, ואומר, ואת קודשי בני ישראל לא תחללו. שיחתם ברית הלוי, ואומרים, גם קודשי ישראל לא תחללו, ולא תמותו. שואת הגמר, מה ואומר? למה הבטא ואומר? וכי תימא מיתה לו, אם תרצה להגיד לי, אם הייתי אומר רק שיחתם ברית הלוי, אז הייתי אומר לך שלא חייב מיתה, אתה אשמע, בית קודשי בני ישראל לא תחללו ולא תמותו, אז עד כדי כך שזה יהיה, באמת יהיה חייב מיתה. שואלת, אומרת הגמרא, וביקשו חכמים לקונסם, ולהיות מפרישין עליהם תרומה משלים. הכוונה היא כזאת, רצו חכמים לקנוס את זה שנתן את הכהנים שעוזרים לבית הקרנות, שילך להפריש תרומה עוד הפעם. ומפני מה לא קנסו? למה לא קנסו אותו? דילמה אתו להפרוש שמן הפטור על החיוב. הכוונה היא כזאת, כי אם תגיד לו להפריש עוד הפעם, אז הוא יגיד, אז מה שהפרשתי עד עכשיו לא נקרא להפרשה. אז לכן הוא יפריש עוד הפעם מאותו דבר, ואגב, יהיה לו טבל גמור ליד, והוא יפריש גם על הטבל הגמור הזה. ואז אם כן, הוא יפריש מהפטור על החיוב. אומרת הגמרא, ובכולן יש בו טובת הנאה לבעלים. הכוונה, אסור לתת את זה בשכר זה, אבל טובת הנאה הולכת לבעלים. באיזה מקרה זה נקרא שזה ככהן המסייע בבית הגרונות, באיזה מקרה, במקרה זה נקרא שזה רק כאילו אני מקבל את הטובת הנאה, אבל זה לא ככהן המסייע לבית הגרונות. אומרת הגמרא, כיצד, איך זה הולך? ישראל שיפריש תרומה מקריו. ישראל שיפריש תרומה מהקרי שלו. ושים לב, אנחנו מדגישים דווקא לגבי תרומה. לא דיברנו לגבי משהו אחר, לגבי זרועה לחיים בקיבה ובכורה. הוא מצא ישראל אחר, ואמר לו, היי לך סל הזה, תנו לבן ביתי כהן, מותר. זאת אומרת, אם ישראל אחר אמר לישראל השני, תקשיב, תיקח את זה, תיתן את זה לבן ביתי כהן, אז זה מותר, כי זה הטובת הנאה שמותר לו. אם היה כהן לכהן, זאת אומרת, אבל אם כהן אמר לו, קח את זה ותיתן את זה לכהן אחר, אסור. וזה, במקרה כזה, זה יהיה אסור. ולכן, למה במקרה כזה זה יהיה אסור? כי בעצם, אתה יכול לתת את זה לי, ואני יכול לתת את זה למישהו אחר, ואני משלם לך על זה, זה נראה ככהן, המסייע בבית הגרנות, כך אומר רשי. שואלת הגמרא, בתנא מה הייתה אמר לו כמה מתנות וכהונה? שואלת הגמרא, אם כן, התנא, אנחנו אומרים למה? אנחנו אמרנו, בכולם יש בהם טובת הנאה מותר, והוא מפרש רק על מה? על ישראל שיפריש תרומה מקריו. ולמה הוא לא אמר, אם טבח שיפריש מתנותיו ורואה שהיה לו בכורות? אמר לך, אומרת הגמרא, תרומה דקדושת הגופי, דקיימן דלא מתחלה, לא עתי למתעבה. הכוונה היא כזאת, תרומה, למה מותר? את ההנאה של תרומה הרבה יותר, מכיוון זה קדושת הגוף, שכולם יודעים שזה לא יוצא לחולים. והכהן שאבי אמו נותן את הסלע בגללה, הוא לא יבוא לטעות ולהגיד, זה יצא לחולים, אז אני נהג בזה מנהג חול. אבל הני, לגבי זרוע לחיים וקיבה, וגם כן לגבי בכור, כמעט קדושת דמים נינו, הרי עם קדושת דמים, למה? כי אתה רואה, אם הבכור נהיה בעל מום,
הכהן יכול לתת את זה לאכול. ואותו דבר גם תזרה לקיים וכבה הכהן יכול לתת את זה לישראל. אתו לימית היא בהון. עלולים להגיד שברגע שאני כביכול פדיתי אותם, דבר מתחל קדושתיו, הארבע הזוזה, שהתחלל הקדושה תמורת הארבע הזוזים שנתתי לו, ואתי למינג בהן מנג דחולים. זאת אומרת ככה, ישראל שקונה את עזרה לחיים וקבע, לא צריך לאכול את זה למושכה לגדולה, בחרדל ובצורה קלאסית. מה זה חרדל? כנראה, אתה רואה מה זה? תראה, שבתו לו בילה לישראל, הם הכללו בציון וחרדל, כי יחד דוד כהן. ולכן, אם הכהן הזה יראה שהחמיב נתן לו, הסבא שלו, אבא של אמא שלו, נתן כסף תמורת זה, הוא חשב שבטח זה יצא לחולין. יצא לחולין, אז הוא יאכל את זה לא לגדול, לא בצורה של גדולה, וזה יבוא לזלזל בדבר הזה. מה זה דווקא ארבע זוזים? כי מה שאומר לו, הילך הסלע, סלע זה ארבע זוזים. אומרת הגמרא, אמר רב, בוא נתחיל. תרומת חוץ לארץ אין בה משום כהן המסייע בבית הגרנות. התרומה בחוץ לארץ יהיה חייב מדאורייתא. ויש בזה מחלוקת ראשונים בדבר הזה. מה הפשט חייב מדאורייתא? הרי אנחנו ראינו בגמרא מסכת חולין דבב, שהגמרא אומרת שרבי התיר את בית שאן כל כולו, כי הוא אמר שתבואה שאסור מדאורייתא, אז בבית שאן זה אסור מדרבנן, וירקות שאסור מדרבנן רק בארץ ישראל, אז בחוץ לארץ, בבית שאן, כאילו בית שאן הזה חוץ לארץ, אז זה יהיה מותר אפילו לכתחילה. אז בזה, במקרה כזה, מה אנחנו תרומת חוץ לארץ? הכוונה או תרומת חוץ לארץ במקומות מסוימים שיגזרו על התרומה, או שלהגיד לנו שבהם אין חינם ממדי רבנן, חוץ לארץ חייבים תרומה. אבל בכל אופן, תרומת חוץ לארץ, אין בהם משום כהן המסייע בבית הגרנות. במקרה כזה, מכיוון שמעיקר הדין אני לא חייב לתת את זה, אז אתה יכול לתת את זה לכהן המסייע בבית הגרנות. והגמרא אומרת, רב חמה יאיב לי לשמעי. רב חמה נתן את זה לשמה שלו. אומרת הגמרא, אמר שמואל, תרומת חוץ לארץ בטלה ברוב. אנחנו יודעים סתם תרומה, תרומה רגילה, תרומה של ארץ ישראל בטלה ברוב. אבל אנחנו, רבנן גזרו שזה יהיה בטל במאה. אחד במאה, במאה ואחד. תרומה בטלה ברוב. לא, לא, לא. אמרתי סתם תרומה. דיברתי על תרומה רגילה. אבל תרומת חוץ לארץ, אנחנו מעמידים את זה על דאורייתא, וזה בטלה ברוב. אחד בתרי כאן הרוב או שישים? אחד בתרי, אחד בתרי. עכשיו, לא רק זה בטלה ברוב, אתה נראה לכמן שאפשר אפילו לבטל את זה לכתחילה. אומרת הגמרא, רבא מבטלה ברוב, ואוכלה לה בימי תומעתו. זאת אומרת, רבא מה היה עושה? היה מבטל את זה ברוב, את התרומה, זה רבא כאן משמע שרבא היה כהן, אבל הוא היה מבטל את זה ברוב, ואוכלה לה בימי תומעתו. הוא היה אוכל את זה בימי תומעתו, זאת אומרת, לכתחילה. מכיוון שבעצם אין לזה דין של תרומה. רש"י אומר, רבא כהן היה, דמדבית אלי כעתי, כך מביאה את הגמרא, בראש שנה יתחילת עמוד א', שאומר שרבא ואבאיה, אבאיה ורבא, לא, רבא, רבא ואבאיה, או רבא ואבאיה זה היה שם, שאחד חי עד גיל 40, אחד גיל 60. רבונה ברבי דרבי ישוע, רבונה ברבי דרבי ישוע, כי מיתרי מילו חמרה דתרומה. שאין בין לו. הוא עושה את זה לכתחילה, אבל אפילו בלי סיבה. תמשיך הלאה. לא, אני אומר, הצרוב כבר רואים שהוא עושה את זה. תמשיך הלאה עוד יותר. רבונה ברבי דרבי ישוע, כי מיתרי מילו חמרה דתרומה. היה לו, קיבל ספל של יין של תרומה. העבירה מטרי נטלה דחולין וחד הנטלה דתרומה, הכוונה היא כזאת, הוא לוקח שתי נטלות של חולין, זאת אומרת, ושופך את זה לתוך כלי, ואת הנטלה הזאת של תרומה, ושופך את זה לתוך כלי, ועכשיו הכל מעורבב, והכל חולין. ועכשיו מה היה עושה? הוא אוכל את זה במת ומתו, ושקיל חד מכאן, ושקיל חד, והוא לוקח אחד של תרומה, מה שנקרא, זה טוב, אה? עכשיו, מה קורה כאן? הוא לוקח כוס אחד ושוטה. עכשיו, כמה נשאר לו? שתי כוסות. אם אתה עובד של תרומה, אומר, מכיוון שכל זה נהפך להיות הכל חולין, ומכאן ואילך, מכאן ואילך, רם אחד ושקיל אחד, הוא לוקח עוד כוס של תרומה, שופך את זה בפנים, מבטל את זה, ושוטה. עוד הפעם, מבטל ושוטה. התרומה הוא כל פעם היה שם. הוא כל פעם היה מוסיף עוד תרומה ומוסיף, וזה מה, הגלת וציונים באות ג' הוא אומר, עבירה מטרי נטלה דחולין, וחדה דתרומה, לבטלה ברוב, והיה ושקיל חדה, נתת לטה, ושביק תרתר, מכאן ואילך, רם אחד, אלגוי תרתי, לבטלה, ואבי שקיל חדה, ואבי לו תרי, כמעיקורי, לבטול האחרינה, ככה זה עושה את זה, כדי לבטל את זה, משהו אחר. אומרת הגמרא ואמר שמואל, תרומת חוץ אל הארץ, אוכל והולך, ואחר כך מפריש. הרי בדרך כלל תרומה, מה אתה עושה? מפריש תרומות ומעשרות, ואחר כך, אחרי שאתה מפריש תרומה, אז אתה יכול לאכול. כאן אתה יכול לאכול את הכל, להשאיר את התרומה, ואז לתת את זה. ואמר שמואל, אין תרומת חוץ אל הארץ אסורה, אלא במי שהתומעה יוצאה עליו מגופו. אבל תרומת חוץ לארץ, הרי אסור לאכול את זה לאנשים טמאים, כל תרומה, וגם תרומת חוץ לארץ, אבל איזה תומעה זאתי? מי שתומעה יוצא עליו מגופו כגן זב, נידה, בעל קרי, כל אלה, אסור לו לאכול את זה. אבל אם בן אדם שנטמא בתומת מת, אז בזה מותר לו לאכול את זה, ואני מילה באכילה.
זה דווקא מדובר שם לגבי אכילה, אבל בנגיעה, אבל לגבי נוגע, לגבי נגיעה, להתלן בה. זאת אומרת שאפילו מי שטומאה יוצאת על המגובה יכול לגוע בזה. שומע? אף פי שטומאת שטמא, אין לנו בעיה. אומרת גמרא אמרה והנה הילקח, לכן, נידה קוצח עלה ואוכל אלה כהן קטן. עכשיו, הנידה, מה היא יכולה לעשות? היא קוצח עלה, שאם מפרישה את החלה זה עדיין לא נהיה תרומה, וכשהיא שמה זה שם תרומה, זה נהיה בצק טמא. עכשיו, שמה זה שם תרומה, אז באופן אוטומטי שהיא שמה זה שם תרומה, אז זה נהיה חלה טמאה, ועכשיו את החלה הטמאה הזאת היא יכולה לתת את זה לקטן. עכשיו, למה דווקא לתת את זה לקטן? אומר רש"י, לקטן ולא לגדול. למה לקטן ולא לגדול? אומרת הגמרא, מכיוון שהיא עצמה טמאה בנידה, שטומאה יצאת אליה מגופה, אז עכשיו, אם טבל לקריו, הרי הוא כקטן. זאת אומרת ככה, אז בא להגיד לנו, קטן אף פעם לא ראה קרי, גדול, שטבל לקריו זה בסדר גמור. עכשיו ממשיך הלאה, תראו, פשט שאני ברש"י אומר משהו אחר לגמרי. למה נקט קטן כהן שהוא לא רק מהמה בלא יצאת טמאה בגופו? וזה מובא ככה בשאלתות הרב החי גאון. ואילה ככהן קטן, אז מה זה עושה? שקללה בריש מסה, היא תיקח את זה בראש, איזה קרש כזה שמחתים בזה את הגחלים, ושדיה בתנורה, והיא שמה את זה בתנורה, והדר מפרשה חלה אחריתה, ואחר כך היא תפריש חלה אחרת, כי איך זה לא שתקח תורת חלה, ואוכל הכהן גדול. הכוונה, לא כהן גדול, אלא כהן גדול. אפשר לאכול כל אחד. הכוונה, השני זה כבר לא שום דבר, כדי שהכהן יכול לאכול את זה. היום באמת, למה שורפים? מדובר שם, לא, מדובר שם דווקא לגבי חלת חוץ לארץ. חלת ארץ זה מדאורייתא. מדובר היום, אז למה שורפים? סתם, הקטע לשרוף את זה, מאיפה הגיע? שרוף את זה כי אין לך אפשרות לתת את זה לכהן לאכול את זה, כי אין לך אף כהן טהור. מספר את הגמרא סיפור, רב נחמן ורב עמרם ורמי בר חמא, הווה כאחלה בארבע. רב נחמן ורב עמרם ורמי בר חמא היו אוכלים בספינה. סליק רב עמרם לאפנויה. פנה רב עמרם הצידה לאחל שירותים. אתה היית את ההלכה אותו אישה, עלת, כמיו, באה לפניהם. אמרה לו, שאלה אותם שאלה. תמי מת, מהו שיתבול ויוכל תרומת חוץ לארץ? האם תמי מת... מה? ארבע זה ספינה, כן. אמרה לו, תמי מת, מהו שיתבול ויוכל תרומת חוץ לארץ? מה עם דין לגבי תמי מת שיתבול ויוכל תרומת חוץ לארץ? הכוונה היא, הרי אנחנו יודעים שאי אפשר לאכול תרומה, אלא אם כן ערב שמש, וגם כן יזוע עליו שלישי ושביעי, וכאן לגבי תמי מת, הוא תובל, האם הוא צריך לחכות לערב שמש לפחות? לגבי תרומת חוץ לארץ? אומרת הגמרא, אמר לרב נחמן לרבי בר חמא, אומר לרב נחמן לרבי בר חמא, וכי הזעה יש לנו, וכי היום יש לנו בכלל הזעה, מה? ומכיוון שאין לנו הזעה בזמן הזה, מכיוון שאין עכשיו הזעה בזמן הזה, אז גם ערב שמש, גם כן לא צריך. אומרת הגמרא, אמר לרמי בר חמא, לא לחוש לי לסבא? מה, וכי לא תחכה לרב עמרם שיגיע, הלך לשירותים? עד האחי, בינתיים, את הרב עמרם, הגיע הרב עמרם ושמע את השאלה, אמר לו, אמר להם ככה, אחי אמר רב, תמי מת, תובל ואוכל בתרומת חוץ לארץ. אמר לנו, תמי מת, תובל ואוכל בתרומת חוץ לארץ, ולא יתריך את הכבטה. רש"י אומר, השסקה מהדרלה, הכוונה שאין עליך כמותו. בפשטות עלי בדי רשי אומר התוספות, שלשון הברשי, משמע שכאילו אין הלכה כמותו, אלא צריך לחכות לערב שמש. אבל התוספות אומר... הפוך, שלא כמו רב עמרם, ולא צריך. אלא אפילו טבילה לא באה, אומר התוספות. נו, לא. כמו אמר שצריך. שצריך מה? לא, שלא צריך לחכות. אומר, אנחנו אמרנו תובל ואוכל בתרומת חוץ לפני ערב שמש. נכון. ולתריך את הכבטה. אומר התוספות, לשון הקונטרס, לא משמע כן, אלא מה משמע? מלשון רשי משמע, זה כנראה לא רשי כאן, מלשון רשי משמע שאתה יכול, אתה צריך לטבול וחכות לערב שמש. אבל התוספות אומר, לא, אפילו טבילה לא צריך. רשי אצלנו לא משמע, גם רשי... אמרתי לך, זה לא רשי כאן. אוקיי. זהו זה. דאמר מזוט רמשמי, עכשיו, אגב, הדאמר הזה, הוא מוחק את זה, זה אמר מזוט רבל. אמר מזוט רמשמי דרב ששת, תמש שרץ, תובל ואוכל בתרומת חוץ אל הארץ, גם ולא תהלך את הכבטה. לגבי תמי שרץ, אז הוא תובל ואוכל בתרומת חוץ לארץ, ואין לך כמותו גם כן, ואותו מחלוקת, ואותו מה שאומר תוספות, אלא אפילו גם כן תבילה, לא צריך. אומרת הגמרא, בחור נאכל שנה בשנה. הבכור נאכל שנה בשנה, הכוונה, בכור עד כשיש שנה אפשר לאכול את זה. כי אנחנו אמרנו, כתוב, לפני השם לוקח את אוכלנו שנה בשנה, במקום אשר יבחר השם. אומרת הגמרא, מי דקאמר נולד בו מום בתוך שנתו, למימרא דלשנה דידי מנינן. אנחנו אמרנו, נולד בו מום בתוך שנתו, גם חכה עד 12 חודש. זאת אומרת, משמע מכאן שזה תלוי בתוך שנתו, השנה שלו, ולא השנה של העולם. זאת אומרת, היית חושב להגיד לי, שנה ברגע שנולד, תחכה עד ראש שנה, וזה נגמר השנה. אומר לו,
כתוב, לא נולד לו מתוך שנתו, הכוונה זה תלוי בשנה שלו. זאת אומרת, שהוא יהיה בן שנה, אבל לא שיגיע סוף השנה האזרחית, מה שנקרא. שואלת הגמרא מן הנמיים, איפה לומדים את זה? דאמר רבי דאמר קרא, כתוב ככה בפסוק, לפני השם אלוקיך תאכלנו שנה בשנה. מה זה, לפני השם אלוקיך תאכלנו שנה בשנה? איזו שנה שנכנסת בחברתה? הווה אומר שנה של בכור. מה זה נקרא שנה שנכנסת לתוך שנת חברתה? הכוונה זה שנה של בכור. הכוונה שתלך אחרי הבכור, זה נכנס בחברתה לשנה אחרת. אומרת הגמרא, דבי רב תענה, בבית מדרשו של רב, אנחנו למדו את הפסוק הזה למשהו אחר. כתוב שנה בשנה, יום אחד בשנה זו, ויום אחד בשנה זו, לימד על הבכור שנאכל לשני ימים ולילה אחד. הכוונה היא כזאת, אם אני שחטתי אותו בערב ראש שנה, אז אני יכול לאכול את זה, הרי לאכול את זה השנה, ביום הזה, בסוף השנה, ולמחרת עוד יום אחד. מכאן אתה רואה שבכור נאכל לשני ימים ולילה אחד. אומרת הגמרא, אם כן, עוד פעם, שנה בשנה הכוונה, אתה יכול לאכול את זה בשנתיים. איך אתה יכול לאכול את זה בשנתיים? הכוונה ביום האחרון של השנה הראשונה, וביום הראשון של השנה השנייה, אז יוצא לך שאתה יכול לאכול את זה שתי ימים ולילה אחד, כמו שנמים. בסדר? אומרת הגמרא, שתי שלושה שאתה יכול לאכול את זה גם עכשיו, וגם אחרי זה, לא ביחד. לא, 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 דבי רב לימד ואומר שלומדים מהמילה שנה בשנה, שאתה יכול לאכול את זה, את הבכור אחרי ששחטת אותו, שנתיים. איך אפשר? שתי ימים ולילה אחד. אומרת הגמרא, עכשיו, דבי רב מינה לו, מאיפה מבית מדרשו של רב לומדים שבכור נמנע לשנתו, הכוונה לשנה שלו ולא לשנה של האזרחית, אומרת הגמרא, ילפי מקודשים. לומדים את זה מקודשים. שואלת הגמרא, בסדר, וקודשים מגופה ימינה, מאיפה לומדים מקודשים שהולכים בתר השנה שלו? שהרי לגבי קודשים שבאים בני שנה, זה הולך לגבי הבן שנה של הכבש, אבל לא אם הכבש נולד והגיע ראש שנה, נגמר לו שנה. אמר רבי חבר יעקב, אמר קרא, כתוב כבש בן שנתו, שנתו שלו, ולא שנתו של מניין עולם. אומרת הגמרא ככה, שנתו שלו ולא שנתו שנאכל במניין עולם. אז אם כן, זה איפה למדנו את זה? מדווי רב, בית מדרשו של רב. עכשיו אנחנו אמרנו מקודם, אנחנו אמרנו, אמר בידם הרב, שלמדנו את זה לפני השם אלוקיך, תוכלנו שנה בשנה, שמה זה שנה בשנה, הכוונה היא כזאת, איזו שנה שלך, שנה חוותה, הווה אומר שזה שנה של בכור. זה למד את זה רב. דווי רב, מאיפה למדו את זה? מקודשים, וקודשים לומדים מכבש בן שנתו. שואלת הגמרא, עכשיו, עלי בדרב, ורב נאכל לשניים ולילה אחד מנהלה. עכשיו, עלי בדשיטת רבי יהודה ברב שאמר מקודם, ששנה בשנה לומדים את זה, שזה הולכים בתר השנה שלו, שנאכל לתוך השנה האזרחית. משמע מכאן שהולכים בתר השנה שלו, מאיפה לומדים שנאכל בשניים ולילה אחד? הרבי שלם עלי בדבי רב לומדים את זה שנה בשנה, הכוונה שיום האחרון של שנה הזאת, ויום הראשון של שנה הבאה. אבל, לפי רב שנאכל לשניים ולילה אחד מנהלה, נפקלה מי ובשרם יהיה לך, אז הפסוק שם נאמר, ובשרם יהיה לך בבכור, כי חזה התנופה וכשוק את הימין. כשוק כתוב לחזה בשוק ששלמים, מה לאן שתיים ולילה אחד? דווקא שתיים ולילה אחד. נאמר לגבי בכור הפסוק אומר, ובשרם יהיה לך כחזה התנופה וכשוק הימין. וכמו שלגבי חזה התנופה שתיים הימין זה ששלמים, זה בשתיים ולילה אחד, גם כאן אותו דבר. שואלת הגמרא, כי החזה ושוק מאיפה מוצאים את זה? רק משלמים. אומרת הגמרא, ואידך. אומרת הגמרא, הכוונה, עלי בדמן דאמר, מטעם דברי רב שלומד את זה, מי ובשרם יהיה לך כחזה התנופה, שאנחנו לומדים את זה כחזה התנופה, אומרת הגמרא, ואידך, אז סליחה, עלי בדשיטת רב, הוא לומד את זה, בשרם יהיה לך כחזה התנופה, כשוק הימין, כשוק הימין, כשוק הימין, אומרת הגמרא, עכשיו, עלי בדבי רב, שלמד את זה משנה לשנה, אומרת הגמרא, הרי כתוב, כחזה התנופה וכשוק הימין, למה אתה צריך שנה בשנה? אם מהטעם, אם מחזה התנופה ושוק הימין, איקה למם, חזה ושוק של תודה. הייתי לומד את זה מחזה ושוק של תודה, שחזה ושוק של תודה זה רק יום ולילה אחד. ואידך, הבעלי בדה, אם כן רב, שהוא לומד את זה משלמים, למה לא תחשוב שזה נחשב מתודה? אמר קרא, לך יהיה, הוסיף לך כתוב, הוויה אחרת בבכור. כי הפסוק אומר, לגבי בכור, הפסוק אומר שמה את התוספת ש... שנייה אחת. כתוב, הוא קשור כמין לך יהיה. לך יהיה, בא להגיד לך, להוסיף לך עוד יום אחד. ולא כמו, לא כמו, תודה. אומרת הגמרא, ואידך, הרי כתוב לך יהיה. אומרת הגמרא, המעטם איקה למאמר. אם מעטם איקה למאמר, אם משם הייתי אומר, היה לך לימד על בכור בעל מום שנותנו לכהן, שלא מצינו בכל התורה כולה.
אומרת הגמרא, מה אנחנו לומדים בזה? אנחנו לומדים את זה על לא מצאנו בכל תורה שתן לכהן רק מהריבוי שיהיה לך. אומר, ואידך, מאיפה לומדים שתן לזה כהן? אמר, ובשרם אחד טעם ואחד בעלמום. כוונה בשרם, בלשון רב, ואידך. והמדע אמר השני, ובשרם דהני בכורות דכולו ישראל כאמור. בשרם לא נאמר לגבי שתי בשרות של כהן, של טעם ובעלמום, אלא מדובר שם לגבי בשר של, של הבכורות של כל עם ישראל בכללית. מה שיש נוהגים לקחת תינוקות למירון בלג בעומר כדי לגזוז ולספר את שערות ראשם, תספורת ראשונה, חלקה, בגיל 3 שנים סמוך לקבר התנאים הקדושים רב שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו, יש סמוכים למנהג זה בהלכה ואף בבית הכנסת מותר לעשות כן, שבמקום מצווה של הנחת הפאות הראש ותספורת ראשונה, שנעשה מתוך שמחה של מצווה בכל רינה ותודה, שפיר דמי, לעשות כן בבית הכנסת וסמוך לקברי צדיקים. מהלכות ומנהגי חג השבועות, בשישה בסיוון חל יום חג השבועות, לאחר ימי ספירת העומר שהמשכו 49 ימים, שהם 7 שבועות, לכן נקרא חג השבועות, כמו שנאמר, 7 שבועות תספור לך. ועשית חג לשבועות לשם אלוקיך, ואמרו חז"ל למה תלה כתוב יום חג השבועות בספירה, מה שאין כן בשאר מועדות, לפי שכאשר נתבשרו ישראל לצאת ממצרים, נתבשרו שהם עתידים לקבל את התורה לסוף 50 יום, ליציאתם, שנאמר ביוצאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. נון! יתרה של תעבדון, למה כתוב תענו ולא תעבדו? לרמוז שמקץ 50 יום ליציאת מצרים יקבלו תורה בהר חורב, ובצאת תעבדון 50 יום. ויצא ישראל ממצרים מרוב חיבה היו מונים כל יום ויום, שהרי עבר יום אחד, הרי עברו 2 ימים וכן הלאה, מפני שהיה נראה להם כזמן ארוך מתוך חיבתם, הקדוש ברוך הוא, החיבתם הגדולה היו מצפים מייחלים לקבלת התורה, לכן נקבעה ספירה לדורות. ולמה אנחנו קוראים ועושים את זה 1, 2, 3 ולא 49, 48, כבר דיברנו על זה פרשת שבוע. ברוך ה' לעולם, אמן.